חקלאות ארצנו היוותה את בסיס ההתיישבות והאחיזה בקרקע, וכן את עמוד השדרה של כלכלת המדינה בארבעת עשורי הראשונים. העיסוק בחקלאות ובעבודת האדמה היווה גאווה ודוגמה לדמות בן הארץ העובד במסירות את אדמתו. אך בשני העשורים האחרונים הומעם זוהרו של החקלאי, והחקלאות נזנחה לטובת עיסוקים אחרים המציעים תנאי עבודה נוחים יותר ורווחים רווחיים בהרבה מאשר תנובת הפרי של מטעי העצים או מקציר יבולם של גידולי השדה. משפחת דיין ממושב תלמי אלעזר שבשרון היא משפחת חקלאים העוסקת בחקלאות מאז עלייתה לקרקע בשנת 52. ברשות המשפחה פרדסי פרי הדר, מטעי אבוקדו, ולאחרונה ניטע מטע רימונים חדש. אני דוד דיין, אני נולדתי פה בתלמי אלעזר במושב, וכל חיי במושב. יש לי משק ואני עובד ביחד עם אבי במשק של המושב. אני דיין יעקב, באנו מפרס, מאז שבאנו מפרס עד היום מתעסק בחקלאות. יש לנו משק חקלאי שבעיקרו מבוסס על הדרים. הדרים לייצור, לתעשייה ולשוק המקומי. שמי בתיה דיין מתלמי אלעזר. אפשר להגיד שכמעט נולדתי במושב. בני המשפחה נשאלו לגבי העזרה ותמיכת המדינה בחקלאיה, ולדבריהם, על אף קשיים הנובעים מבצורת חמורה של השנים האחרונות ומחזור בקרקעות עקב התרחבות הערים, נזנחו חקלאי הארץ משיקולים שונים, הנוגעים לכדאיות כלכלית של רווח והפסד. המדינה לפי השנים האחרונות לא ממש, כי ישנם הרבה מדינות שנותנות סובסידיה לחקלאים שלהם ותומכות כדי שהחקלאים יוכלו לייצר יותר, כדי שיוכלו להיות יותר רווחיים. כל העניין של משק המים שבישראל עדיין לא ממש מפותח כמו שצריך, והמחירים, גם מחירי מי הקולחין הם יקרים מאוד לחקלאות ולא תמיד משתלמים לנו. החקלאות היא פשוט כבר לא אותו חקלאות שהיה. זה מהרבה סיבות. קודם כל הממשלה הפסיקה לתמוך בחקלאים, הפסיקה לעזור להם. בתי ספר חקלאיים כבר כמעט ואין, והחקלאות נעשתה לא משתלמת. וגם הרבה כבר לא כל כך רצו לעבוד בחקלאות, פנו כבר לדרכים אחרות, כל אחד בתחום שלו, זה תחום הייטק או כל מקצוע חופשי אחר, אבל חקלאות היום זה נחשב לפלחים, זה לא כמו שהיה פעם. כל הצעירים בורחים מחקלאות, אפילו צעירים של קיבוצניקים כבר לא חוזרים חזרה להיות קיבוצניקים. אני מקווה שמישהו יקום, יהיה לו שכל לעזור לחקלאים. אחרי חקלאי עוד כמה שנים לא יהיה. אין חקלאות, אין גם מדינה. אני מקווה שיחשבו על זה ויעזרו לחקלאים. אך למרות הביקורת, חשיבות החקלאות ביניהם אינה עומדת בספק. ברגע שאתה לא מאבד את הקרקע ואתה מאפשר לאנשים זרים לעלות על הקרקעות, שחלקם גם קרקעות פרטיות וגם קרקעות של המינהל, אז אתה מאבד הרבה מהערכים שלך, אתה מאבד את היכולת שלך גם לשלוט על הקרקע, קרקעת המדינה. אתה גם לא תלוי בתוצרת מחול, מהשטחים, מלהביא מירדן או ממקומות אחרים. אתה מייצר לעצמך וזה דבר שמאוד חשוב. תוצרת טרייה זה לא דבר שאתה יכול לייבא במטוסים, ואין צורך גם שנהיה תלויים במדינות אחרות. תמיד ידענו שאם אנחנו רוצים שתהיה לנו מדינה משלנו, אנחנו צריכים לאבד את האדמה, ואנחנו צריכים להיות חקלאים. כולם אוהבים הייטק, ואוהבים משרדים, ואוהבים טלוויזיה ומזגן, דברים כאלה. אצלנו בחקלאות אין מזגן, אין לך. זה בשמש, בגשם, צריך לעבוד ולהביא פרנסה בכבוד. ותודה לאל, מי שיש לו שכל עובד עדיין בחקלאות, ואלוהים גדול. למרות ההצלחות החלקיות בגידולים השונים, מצבה של חקלאות ארצנו
לא מעודד לאור הקשיים שהתגלו בשנים האחרונות. אנו נקווה לעתיד פורה יותר ונתמוך במאבקם של חקלאי המדינה להמשיך לספק את תנובת הארץ גם לדורות הבאים.